שלום לכולם, כאן מוטי קדוש, מנכ"ל ואנליסט ראשי MA Futures. אנחנו נעבור על סרטון קצרצר ביותר שאני אערוך על גבי הדום או Level 2, מי שמכיר מעולמות אחרים של מניות. קונים, מוכרים. זה מה שאתם מקבלים כאשר אתם בברירת המחדל אחרי שהכנסתם את השם משתמש שלכם וקיבלתם שם משתמש וסיסמה אחרי שהזנתם במערכת באתר שלנו. תקבלו את האייקון הזה אחרי שהקשתם על גבי טרנזקט, נפתח לכם החלון הזה ואתם צריכים להקיש שם משתמש וסיסמה. אני אקיש. אחרי שהקשנו נפתח כאן את החלון. אם הוא לא ייפתח סימן שאחד מהיוזר או בפסוורד שלכם טעיתם. עדיף לעשות העתק הדבק, אני פשוט זוכר את זה בעל פה. אנחנו כרגע נכנסים לתוכנת הדמו. בראש ובראשונה מה שאנחנו מקבלים זה את התצורה הבאה, ברירת המחדל של המערכת. גרפים, אלה הגרפים שאנחנו מקבלים כאשר אנחנו פותחים את המערכת לראשונה, ואותנו כרגע מעניין הדום, אז אנחנו לא נדבר על מערכת הגרפים, זה בסרטון אחר. איך אנחנו בעצם מוציאים את ה-Level 2 או את הדום? אנחנו רואים כאן שיש לנו כאן, אם אני אפתח כאן, יש כל מיני חוזים למיניהם, כל מספר כאן זה חוזה בפני עצמו. אותנו מעניין ה-ES, אז כאשר הוא ES זה ה-ES S&P מיני 500 המניות המובילות. ES U2 זה מה שכרגע כל 3 חודשים מתחלף החוזה, אנחנו נחליף את החוזה בכל 3 חודשים, אנחנו נראה את כל מה שקשור. בפעם הבאה זה יהיה ES Z2, וכרגע אנחנו עומדים על ES U2. יש לנו כאן מצד שמאל שלנו אחרי הקונטרקט, אחרי החוזה, יש לנו כאן את האות C ויש לנו את האות D. האות C זה מציין את האות צ'ארט, זאת אומרת שמכאן אנחנו נפתח את הגרף, ובאות D אנחנו נפתח את הדום. נלחץ על החץ וכרגע מה שאנחנו קיבלנו זה את הדום. אנחנו ברגע זה לא נשתמש יותר, או שאוכל להראות לכם עוד דבר אחד. אם אתם תרצו להוריד גם את ה-ES Z2, פשוט אפשר לעשות פלוס ולאחר מכן בעתיד יהיה אפשר להשתמש בו. אפשר להוריד כאן את ה-NQs, אבל אנחנו כרגע לא מוכנים להוסיף שום מדד אחר, אנחנו נעבוד רק על החוזה אחד, על המדד ה-S&P. אפשר להוריד את האייקון למטה. אפתח כרגע את הדום, הוריד אותו קצת למטה בכדי שאוכל לראות אותו. מיד מופיעים לנו כאן הקונים והמוכרים. אנחנו יכולים לראות שעל זה מדובר, זה הדום, עליו אנחנו נערוך את הסרטון שלנו, ואוכל להגדיר כל דבר שארצה. בראש ובראשונה מופיע לנו כאן המרקט, הגבוה היומי של המרקט, היי 1437.25, הנמוך הלואו 1433, ומספר הווליום שכרגע מופיע. בטריידס כאשר אנחנו ניכנס ונראה בעוד מספר דקות כניסה לאיזשהו, אני לא אראה את הגרף, אבל אסחור קצת בכניסה ליציאה, לראות איך אנחנו קונים, איך אנחנו מוכרים.
אנחנו נעבור על כל אחד לחצנים כאן, נוכל לשנות אותם בספרות שאנחנו רוצים, כלומר כל ספרה כאן מציינת חוזה, 2 חוזים, 3 חוזים וכן הלאה. quantity אנחנו יכולים גם לשנות את המספר של החוזים, quick click, אנחנו נסמן, נעבור אחד אחד. אז נתחיל בראש ובראשונה, אחרי שהסברנו את הנושא הזה, אנחנו יורדים כאן ואנחנו רואים את הספרות 1, 2, 3, 4, 5. אני שיניתי אותם כאן, אפשר לשנות אותם שוב על ידי לחיצה, קליק ימני בעכבר במסגרת הדום. זאת המסגרת של הדום. אני מקליק קליק ימני בעכבר ואני מקבל properties, מאפיינים. מתחת לסמארט סנטר, מאפיינים. אותנו מעניין ה-Configure Quick Button. אנחנו מדברים על ה-Quick Buttons, אלה הם הלחצנים המהירים נקרא להם, שאותם אנחנו נוכל לשנות, אם ארצה לשנות גם כאן שלוש חוזים, וכאן ארצה 5, ודווקא אחזור ל2, ועשה כאן 6 חוזים, ו7, ו8, ולבסוף 10 חוזים. אעשה apply, ואחרי שעשיתי apply קיבלתי את המספרים שאני הזנתי במערכת. אוכל ללחוץ quick click על כל לחצן, עושה את הפעולה יותר מהירה. מתחת לזה, מתחת ל-quantity, יש לנו כאן את ה-quick click שאותו אנחנו נסמן מכיוון שאנחנו רוצים לבצע פקודות מהירות בתוך ה-level 2 שלנו, או הדום. יש לנו כאן את הלחצן buy market. אם אני רוצה לקנות בכל מחיר, אז ברגע שאלחץ כאן buy market, הוא יקנה לי כרגע במחיר השוק 1433.75. הוא שואל אותי האם אתה רוצה לקנות. אני קניתי, ולפי מה שאתם רואים כאן, יש לי כאן כבר איזשהו הכנתי מבעוד מועד את הסטופ לוס והפרופיט. זה יכול להיות על בהתחלה יכול להיות שאתם תתקלו במצב שהוא על 0 ותצטרכו להזין את הסטופ והפרופיט בעצמכם. איך אתם מזינים את הסטופ והפרופיט? כל נקודה שלמה יש לה מחולקת ל4 רבעים. כלומר, אם אני רוצה סטופ של נקודה שלמה, זה אומר שיש לי כאן סטופ של נקודה שלמה, זה אומר 4 פיפסים קטנים. זה הכל. אם אתם, בוא ניקח למשל, כדי שאני אוכל להסביר לכם את זה בצורה הכי טובה ויעילה, ניקח את 1434 עד 1435. אתם תראו שיש לנו כאן 1434.25, 1434.5 ו-1434.75. כל פעם אנחנו עולים ב-25 נקודות, לכן נקודה שלמה מחולקת ל4. הסטופ לוס שלנו כרגע עומד על נקודה שלמה. אם ארצה 2 נקודות, אוסיף לסטופ לוס של 8 וכן הלאה וכן הלאה, אוסיף עוד 4, 12, 3 נקודות סטופ, ובפרופיט אותו הדבר. גם כן כאן ארצה לקחת רק נקודה אחת, 2 נקודות פרופיט, ואני מדבר על 3 נקודות של לקיחת רווח. כאשר הזנתי בביי מרקט, הוא פשוט מכיוון שכאן נלחץ האוטו,
כאשר השוק יעבוד אתם תראו שהמוכרים הם הרבה יותר, כלומר משעה 4:30 שעון ישראל אנחנו נראה תזוזות ותנועות הרבה יותר חדות. אפשר כמובן להוריד את האוטו סנטר, לבטל אותו, ואז ה-level 2 לא יקפוץ לכם. ושימו לב לדבר מאוד מעניין, שכאשר אני נוגע כאן בביט קוונטיטי, אם אני רוצה להיכנס לאיזשהו לונג או בשורט, בצד של השורט של סל לימיט, הכל נעצר ושום דבר לא מפריע לי, אני לא רואה את הקונים ואת המוכרים. כאשר אני רוצה לקנות אני פשוט עומד על זה והם קווים. סל מרקט אותו דבר, ארצה פשוט לבטל את הפקודה הזו, ארצה להיכנס לשורט. מה שעשיתי קודם בקנסל זה מבטל רק את ההוראה האחרונה. קנסל all מבטל רק את ההוראה האחרונה, אני יכול לבטל אבל אני עדיין נמצא, אם אתם רואים כאן, זה הכיוון שלנו, כאן אנחנו צריכים להסתכל כל הזמן. נקודת הכניסה שלנו הייתה ב-1433.5, זאת נקודת הכניסה שלכם כל פעם שתלחצו. עם מינוס 2 אנחנו עדיין נמצאים במינוס 2 למרות אנחנו בשורט של מינוס 2 חוזים, למרות שלחצתי cancel all. זה cancel all orders, זה את הפקודות. אני בעצם ביטלתי את הפקודה שלי ללקיחת הרווח או ההפסד, אבל לא ביטלתי את הטרייד שלי. אני עדיין נמצא בתוך המערכת, עדיין המערכת סופרת אותי בתור, יש לי עדיין מינוס של 2 חוזים, וכאשר ארצה לצאת מהטרייד הזה אני צריך לקנות את השני חוזים שלי. כרגע אנחנו מדברים על סל מרקט, לרוב אתם תראו שאני לא משתמש בסל מרקט ובביי מרקט, אלא אם כן אנחנו רוצים לצאת מנקודת מטרייד או בצורה מהירה. אלחץ כאשר אני לוחץ על join bid, אנחנו רוצים לצאת מהשני חוזים שיש לנו כרגע במרקט, אז אלחץ כאן לקנות את השני חוזים. בקוונטיטי זה צריך להיות 2 חוזים, ארצה לקנות אותם חזרה ולאפס את המערכת. יש לנו כאן כפתור נוסף שמשטח flatten, או למעשה מוציא אותי מכל הטריידים שלי, ומכיוון שהשוק כרגע לא זז אז אני אבצע את זה, מפני שאני רוצה להראות לכם, אני רוצה להמשיך. אז אלחץ על הפלטרן וברגע זה הוא הוציא אותי מהפוזיציה שלי. join the bid, אני רוצה להצטרף לקונים, אני צריך להזין כמובן את ה-quantity, join the bid, וכרגע אני מחכה יחד עם הקונים. אני מצטרף לקונים, כאן זה הקונים, כאן זה הקונים הראשונים שמוכנים להצטרף לשוק, וכאן זה המוכרים הראשונים שמצטרפים לשוק. אנחנו כרגע הצטרפנו לקונים. הצטרפנו לקונים בנקודה שאנחנו בחרנו להצטרף בביד. אנחנו מעדיפים להיכנס בהצטרפות לקונים ולא להזין, גם אפשר להזין, אבל אנחנו מעדיפים להצטרף לקונים או להצטרף למוכרים. כרגע אנחנו יכולים לראות שאנחנו בפלוס של 2 חוזים. יש לנו כמובן את הסטופ לוס של 2 נקודות כלפי מטה. אנחנו נמצאים כרגע בסטופ של, אנחנו נכנסנו ב-1433.25. יש לנו סטופ ב-1431.25, כלומר 2 נקודות. זה הסטופ שלנו, סטופ לוס 8. הפרופיט שלנו הוא 12.
כלומר הפרופיט שלנו הוא מדובר בשלוש נקודות שלמות. הסטופ שלנו נמצא כרגע ב-1436.25. אם נכנסנו ב-1433.25 ועוד שלוש נקודות, כלומר 1436.25. כרגע אני בפלוס של שני חוזים ומעוניין לצאת מהפוזיציה שלי. כמובן שבמידה ואנחנו סוחרים אנחנו נחכה לנקודות הכניסה או נזיז אותם. אפשר להזיז על ידי לחיצה עם העכבר בצדו השמאלי של העכבר, כן? וגרירה. אפשר לשחרר. ברגע שאני משחרר, אני יכול לשחרר, ברגע שתפסתי את זה, יש לי את היד כאן, אני יכול לשחרר אותה היכן שאני רוצה, או ביעד רחוק יותר. אני פשוט לוחץ, גורר, ומזין את זה בנקודה אחרת. אפשר להזיז, כמובן שזה לא מומלץ להזיז את הסטופ, אבל אם אתם רוצים לקרב או להרחיק את הסטופ, גם זה ניתן לעשות. על ידי, עוד פעם אני אסביר את הפעולה הזו, אולי היא קצת תהיה לכם בהתחלה, תצטרכו להתרגל אליה. לחיצה עם העכבר על גבי החוזים, ואני פשוט מזיז את היד ומקבע את זה בנקודה אחרת. ארצה לצאת מכל הפוזיציה. אפשר כמובן לצאת בצורה הבאה. פשוט אני שם את שני החוזים, שזה יאסוף אותי בנקודה, להרוויח רבע נקודה כרגע. אני יכול לחכות כאן עם זה. בינתיים ברגע שאני מחכה אני אמשיך. אוטו סימפל ברקט, זוהי פקודה שחשובה לנו, שזה יישאר בסימפל ברקט. אנחנו לא מבצעים טריילינג סטופ כרגע או עובדים, וברגע זה ראיתם שאנחנו יצאנו מהפוזיציה כאשר השוק עלה ל-1433.75. אנחנו יכולים לראות ביצענו כאן מספר פעולות בטרייד. אני כרגע עברתי מהמרקט לטרייד, ואנחנו יכולים לראות את הנקודות יציאה שלנו, היכן אנחנו למעשה מכרנו, איפה אנחנו קנינו. יש לנו כאן את הלאסט 1433.25. יש לנו כאן בטריידס את 1433.5. יצאנו ב-1433.75. זה הלאסט טרייד. זהו, זה הכל. זה מראה לנו כאן את הטריידים שאנחנו ביצענו ועשינו. אחד בשורט, שניים בלונג, ואנחנו ממשיכים למטה. ברגע שאני יכול להיות שניקח מצב שעשיתם איזושהי טעות, נניח קניתם ורציתם לעשות דווקא, סליחה, לא הסברתי על join the offer. קליק ימני, על ידי קליק ימני, אם אני שמתי כאן איזושהי פקודת קנייה וקליק ימני פשוט מבטל אותה, order cancelled, ואני עובר ל-join the offer. אני רוצה להצטרף דווקא למוכרים, וברגע שאני מצטרף למוכרים אני למעשה מבצע שורט. אנחנו נחכה להצטרף למוכרים שמופיעים ממש כאן.
וכאשר זה ירד ברבע נקודה, זה יאסוף לנו את ברגע שהשוק יעלה ברבע נקודה, יאסוף לנו את הטרייד שלנו, ואנחנו מיד ניכנס לפוזיציית שורט של שני חוזים, ואנחנו הצטרפנו אל המוכרים. אפשרות נוספת זה כמובן להחליט היכן אני רוצה למקם את נקודת הכניסה שלי. כמובן שאני עושה זאת בצורה טכנית על גבי הגרף, ואתם תראו אותי עושה את זה בצורה יומיומית. אנחנו ממשיכים כאשר אנחנו נכנסים, אם אני ארצה להיכנס פשוט בכל מחיר, אז פשוט הורדתי אותו קצת למטה ונכנסתי. כרגע שוב אני עומד על 3 נקודות של פרופיט, של לקיחת רווח, ושתי נקודות של סטופ, רק שפשוט הם נמצאים מעליי. במידה ואתם רואים שזה נצבע בצבע כחול, אפשר לשנות גם את הצבעים שם. אפשר לשנות את כל הצבעים שנמצאים כאן, פשוט בסרטון הבא לתאר אותם. אם אני אקיש כאן Properties, אוכל להוסיף את הווליום, אוכל להוריד את הווליום, לא משתמש בו. כאן לפי הסדר אתם יכולים לראות שאנחנו מדברים על ה-Limit, Stop, Bid Quantity, ה-Price, המחיר, ו-Ask Quantity וה-Last. כלומר, הכל מסודר כאן, ואנחנו יכולים פשוט לשנות להם את הסדר. אם אנחנו דווקא רוצים שהביד יהיה כאן וה-Limit יהיה פה, אפשר תמיד לשנות, להוסיף. ברגע שאתם לוחצים, נניח ואנחנו נרצה להעביר את ה-Last ל-Ask Quantity, אני לא עושה את זה, זה מסודר לי בצורה טובה, אבל בכדי שתוכלו לראות, אני פשוט יכול להרים אותו למעלה ולבצע Apply, ואז אנחנו רואים שה-Last וה-Ask Quantity השתנו, ולכן רק כאשר אני אעמוד כאן אוכל להיכנס לשורט או ללונג. ללונג זה לא השתנה, זה עדיין נמצא באותו מקור בביט קוונטיטי, רק שכאן שירצה להיכנס לשורט לא אוכל לעשות זאת מפה אלא רק מכאן. אתם רואים גם את האייקון, כאשר אני עושה sell limit הוא לא יופיע במקום אחר. אם אתם תרצו גם לקנות כאן זה לא יופיע, רק כאשר תעמדו על נקודה שבאמת אפשר לקנות או למכור. זה B זה buy limit ו-S זה sell בלימיט. אחזיר את זה חזרה. אפשר ללחוץ כאן על ה-properties ולסמן את ה-last, להוריד אותו למטה, לבצע apply, אוקיי, והכל חזר לקדמותו. אפשר להוסיף את הווליום, אני בדרך כלל לא משתמש בווליום בתוך ה-level 2, מסתכל על הווליומים בתוך הגרף. כרגע אנחנו נמצאים בשורט במינוס 2, נבטל את הכל על ידי לחיצה על הפלאטרן. אוטו סנטר אנחנו יכולים לבטל אותו, ואז למעשה השוק לא קופץ לנו. זה מיצוי של מרב הפקודות. ישנה פקודה נוספת שאני יכול לבצע, שזה באופן ידני. אני יכול לחכות על גבי הגרף אם החלטתי שאני רוצה להיכנס ב-1432, כאשר השוק קצת יורד למטה, אני מעוניין לקנות ב-1432. אני צריך רק להאזין, כמובן שהקוויק קליק צריך להיות מסומן, ואני מקליק שני חוזים,
בנקודה 1432, אני מחכה, הפקודה שלי מחכה, וכאשר הפקודה שלי תיכנס לתוך המערכת, הסטופ לוס שלי והפרופיט שלי כמובן בהתאם ייכנסו למצב של עבודה. על ידי הקלקה של קליק ימני אני מבטל את הפקודה, והפקודה איננה ולא קיימת יותר. לא אכנס בנקודה הזו. ברגע שביטלתי, הפקודה התבטלה במערכת ולא תוסיף אותי. אם אני רוצה להיכנס לשורט עתידי, אני יכול לבצע את זה באותה מידה. אני יכול לחכות לנקודה 1434.75, לחכות לאיזשהו שורט שמגיע מנקודה גבוהה יותר. אם אני רוצה להיכנס לשורט, כמובן על פי הגרף וטכני לחלוטין, אני לא רואה כרגע את הגרפים, ואעשה קליק ימני. ברגע זה ביטלתי את כל הפקודות. מכאן אני מקווה שהסברנו בצורה ממצה ביותר. כמובן שבחדר המסחר אנחנו נמשיך ונטפטף כל הזמן דברים תוך כדי עבודה. עם הזמן אתם תדעו את הכל. אם מישהו נתקל באיזושהי בעיה, ליצור קשר איתנו, ואנחנו נטפל בכל בעיה שנוצרת אצלכם. אז מכאן שיהיה לכם בהצלחה וכל טוב. אנחנו מחכים לכם בחדר המסחר. בהצלחה לכולם.